אז מה היה לנו במפגש הקודם? במפגש הקודם דיברנו בעצם על ההכנות לשפה. את החלק השני של ההכנות לשפה. היום אנחנו הולכות בעצם להכיר את ההתחלה של חשבון. אוקיי? כמובן שההתחלה של חשבון מתחילה במספרים עד 10, ואפילו שחלקכם נמצאים ב-6 עד 9, חלקכם נמצאים בממש צעירים של ה-0 עד 3, עדיין כולם עוברים דרך ההיכרות עם המספרים עד 10, הם כולם צריכים את זה. אז אנחנו נלמד את זה בכמה כובעים, אנחנו גם נלמד את זה כמובן כההתחלה של חשבון וכולי, אבל גם תמיד כשאתם לומדות משהו במונטסורי, תסתכלו איך אפשר ללמוד מזה גם את העקרונות הרחבים יותר, כי זה אותם עקרונות שחוזרים על עצמם שוב ושוב בעצם. אז בואו נראה חלק מהם, וחלק כמובן חדשים לגמרי. אוקיי. מי פוחד מחשבון? לא סתם כתבתי את זה, כי הרבה אנשים פוחדים מחשבון. הרבה אנשים למדו, ובעיקר אגב נשים, צורת הלימוד הקונבנציונלית של מספרים ושל עולם החשבון, איכשהו מאוד לא תואמת את מבנה המוח של נשים, או את צורת הלמידה הנשית. היא איכשהו הרבה יותר תואמת את צורת הלמידה הגברית. יש הרבה מאוד אנשים שלא מסתדרים עם חשבון, והרבה מאוד נשים שלא מסתדרות עם חשבון, ושחושבות שהבעיה זה בהן. הבעיה זה לא בנו, אף פעם. יש לכולנו מוח מתמטי, אנחנו נולדנו עם מוח מתמטי. כמו שכולנו יודעות לחשב כמה זמן ייקח לי לעבור דרך המכולת אם אני צריכה לקחת את זה לפני הזה של הזה, נכון? כולנו עושות את זה, אנחנו מנהלות סדרי יום, אנחנו עומדות מרחקים, אנחנו בעצם, יש לנו מוח מתמטי לכולנו. אממה, צורת הלימוד הקונבנציונלית לא מתאימה לכולם. אנחנו הולכים, אתם תראו שבמונטסורי הרבה פעמים קורה שאנשים כאילו מתאהבים פתאום בחשבון, ממצב שזה כזה תחום מאפן וקשה ושאנחנו בטוחים שאנחנו לא טובים בו, ממש חלה התאהבות בחשבון במונטסורי. וגם אתם תראו שאנחנו בונות בעצם על מה שכבר למדנו, על כישורי חיים, על חושים, אותה צורת עבודה הולכת לחזור על עצמה שוב ושוב ושוב, מה שאומר שאנחנו נוכל לקבל הרבה עבודה עצמאית, אוקיי? של הילדים, ואנחנו נצטרך, אבל אנחנו לא נצטרך להדגים כל תרגיל ותרגיל ותרגיל, אוקיי? תכף אתם תראו את זה. וכשאנחנו בונות בעצם על חושים, על כישורי חיים, אוקיי? זה בעצם נותן לילד את התחושה שאני מכיר את זה, כן, זה מוכר לי, אוקיי? אלה זרעים שאנחנו זרענו, כדי שעכשיו הילדים יוכלו להיות בתחושה שזה לא זר לגמרי, ולכן זה הרבה פחות מפחיד. אתם גם תראו ככל שאנחנו נתקדם בהיכרות שלנו עם עזרי החשבון, שבאמת החינוך המונטסורי הוא פנומנלי במובן הזה של העזרים של חשבון. כי הוא מצליח ללמד חשבון בצורה כזאת שהחשבון ממש הופך להיות חוש נוסף, אוקיי? הרבה יותר מאשר ידע, זה לא ידע, זה הופך להיות אינסטינקט, חוש נוסף ממש של הילדים. אוקיי, אז בואו נתחיל ברגע להבין את ההבדל בין מספר לספרה, אוקיי? כי הרבה פעמים אנשים נוטים לבלבל את שתי המילים האלה, אז בואו רגע נעשה לנו סדר כדי שכולנו נדבר על אותם דברים. מה ההבדל בעצם בין מספר לבין ספרה?
ספרה זה כל אחת מ-0 עד 9 הספרות שיש לנו סך הכל. יש לנו בסך הכל 9 ספרות בכל עולם המספרים. 0 עד 9, זה, נקודה. אין יותר ספרות. זה מה יש. כל המספרים מורכבים מה9 ספרות האלה. אוקיי? ספרה זה בעצם אות. 10 ספרות, כולל 0. זאת אומרת, ספרה זו בעצם אות. אות זה בשפה עברית, וספרה זה בשפה, אות בחשבון. בדיוק, בדיוק, זו הגדרה יפה, אות בחשבון. נכון, כי בעצם זה אבני היסוד שמהם מורכבים כל יתר המספרים בעולם. אז כשאנחנו נדבר כשאנחנו נגיד מספר, אז אנחנו מתכוונים זה יכול להיות 100, 5 או מינוס 7. אבל כשאנחנו מתכוונים לספרה, יש בסך הכל 10 ספרות, מ-0 עד 9. אוקיי? כי יתר כבר אותו מורכב מ2. נכון? אוקיי. סדר הלימוד של חשבון במונטסורי, אתם תראו שאתם תחזרו לטבלה הזאת כמה וכמה פעמים, כדי להזכיר לעצמכם איך הדבר הזה עובד, אבל בעצם אנחנו מתחילים במספרים עד 10, אוקיי? שזה המפגש שלנו היום, אנחנו הולכים להכיר את המספרים עד 10, ואז אחרי, או להכיר את איך אנחנו מכירים לילדים את המספרים עד 10, ואחר כך בעצם אנחנו בשלב הבא מתרגלים הרבה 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 הרבה. אחרי שילדים מכירים את כל 10 הספרות מ-0 עד 9, אוקיי? או את כל המספרים עד 10, עכשיו זה מתפצל. אנחנו יכולים או לבחור בספירה ליניארית או לבחור במערכת העשרונית. זאת אומרת, יש לנו פתאום מגוון הרבה הרבה יותר גדול של תרגילים, ואנחנו שם נצטרך לקבל בחירה. עכשיו, הסיבה שאנחנו לא בחרנו, שלא מישהו כבר בחר ואמר, טוב, למה להתלבט על זה כל פעם מחדש? בואו נבחר פעם אחת, ושכולם יעברו דרך ספירה ליניארית, ואחר כך יעשו את המערכת העשרונית, או להפך. הסיבה לכך שזה לא ככה, זה בגלל שאנחנו מקבלים הרבה מאוד עבודה מקבילה, ואתם תראו גם שיש ילדים שיתחילו כאן, יש ילדים שיתחילו כאן, זה נורא תלוי בילדים, וזה לנו לא באמת משנה. אז אתם תראו כשאנחנו נגיע לזה, אבל אנחנו נגיע לחלק הזה בעצם כבר רק בהתמחויות, אוקיי? ההתמחויות של 3 עד 6 והלאה, בעצם נכנסים לחשבון בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית, ואז בעצם ממשיכים את כל הלימוד, אוקיי? אז הלימוד שלנו בבסיס הוא רק את המספרים עד 10, זה בעצם סוג של טעימה, אבל לא רק שזה טעימה, אלא עבור ה-0 עד 3 שלנו, זה עיקר העבודה, אוקיי? ה-0 עד 3 לא צריכים יותר מזה. מי שמתקדמים הלאה, אז כמובן שכן. אוקיי. מה שעוד רציתי להראות לכם, זה שבמונטסורי בעצם התפיסה שלנו אומרת, שאנחנו הולכים תקופה מסוימת ללמד את הילדים מערך שלם של מושגים, של הבנות, אוקיי? אנחנו הולכים ללמד, אבל אחר כך, בחשבון כמו בחשבון, יש צורך בהרבה מאוד תרגול. אז חלק מהעזרים שאתם תלמדו הלאה, זה עזרים שמיועדים לתרגול. את הילדים זה לא משנה, זה משחק, זה עזר כמו כל עזר אחר. אבל מבחינתנו מה שזה נותן, זה נותן built in בתוך המערכת, הרבה מאוד תרגילים ומשחקים שמיועדים לתרגול ולשינון, אוקיי? כי כן, בחשבון צריך לתרגל, צריך לשנן. עושים את זה על ידי זה שמשחקים כל מיני סוגים שונים של משחקים, וזה פשוט נורא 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 כיף. עוד עיקרון שחוזר על עצמו, זה תשימו לב שהתרגול יתחיל בתרגול מאוד מאוד מוחשי, ואחר כך אנחנו לאט לאט נעלה לתרגול יותר מופשט.
אוקיי? שזה גם עיקרון שכל הזמן חוזר על עצמו במונטסורי, שאנחנו מתחילים במוחשי, ואנחנו עוברים ליותר ויותר מופשט, אוקיי? זה תמיד יחזור על עצמו. אוקיי. אז בואו נתחיל את המספרים עד 10. איך אנחנו לומדים את זה? אוקיי. השלב הראשון זה אנחנו צריכות להבין אנחנו בעצמנו מה זה אומר רגע להכיר את המספרים. מה זה אומר לדעת מספרים בצורה טובה. את המספרים עד 10 אני מדברת. מה זה אומר? זה אומר להבין מבחינת הילד שמספר הוא מייצג כמות מסוימת, נכון? הצורה הזאת שנראית כמו 3, היא מייצגת 3 פריטים, היא מייצגת כמות, נכון? זה לא משנה אם זה 3 נמלים, אם זה 2 נמלים וחגב, נכון? 3 פריטים תמיד יהיו מיוצגים על ידי המספר 3. זה מושג מופשט בעצם, מספרים הם מושג מופשט בעצם. כל 3 הוא 3, הוא אותו דבר, נכון? זה קונספט מופשט. אבל הילדים הולכים ללמוד את זה בצורה מאוד מאוד מוחשית, נכון? אנחנו בעצם צריכים שילדים ידעו למנות, זאת אומרת, לא רק לספור כמו שיר, תכף אנחנו נכיר את זה, אלא ממש למנות, לדעת שאחד, ואז 2 השתנה, אוקיי? זה משהו שונה, מאשר סתם ספירה כזאת, נכון? הרי בהתחלה הם מתחילים לספור כזה כמו שיר, 1, 2, 3, 4 כזה, והם קופצים באופן אקראי על מה שזה לא יהיה שהם סופרים, נכון? יכולים לספור את אותו 1 פעמיים, או לדלג על 7 בדרך. מתי ספירה בעצם הופכת למניה? שכל אחד הוא בפני עצמו. כשילד מבין שזה לא סתם שיר, אלא יש קשר בין השיר לבין הדבר שאני סופר או מונה, אוקיי? וכל אחד יש לו מקום אחד. זה שלב התפתחותי שלוקח רגע לקטנטנים להבין אותו, וטוב, תכף אנחנו ממש נגיע לזה באופן ספציפי יותר. אז אני אחכה רגע למצגת ואני לא אגיד את זה לפני, אבל בעצם מה שאנחנו הולכות לעשות, זה אנחנו הולכות ללמד את הילדים כמויות, אתם תכף תראו את זה, ואז אנחנו נלמד את הספרה שמייצגת את הכמות הזאת, נכון? שתמיד 3 חפצים מיוצגים על ידי המספר 3, אז הם ילמדו בעצם את הספרות מ-0 עד 10, ואז צריך לעשות חיבור בין שני אלה, אוקיי? ואז תרגול, ותרגול יותר מופשט, אוקיי? אלה יהיו שלבי הלמידה שלנו. אז אם אנחנו מתחילות במשחקי מניה, אוקיי? השלב הראשוני בעצם של הקטנטנים שלנו, שזה מה שקורה בכל מקרה תמיד, נכון? הם פתאום מתחילים לספור, כמו שיר, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מדלגים על המספרים, ופשוט סופרים את זה כמו שיר. זה שלב נורא כיפי, נורא כיפי, ואנחנו בעצם צריכות להתחיל לשים לב מתי קורה הדבר הזה שהם מבינים, מתרחשת הבנה שזה לא סתם שיר, אלא זאת מניה. אני סופר וכל אחד הוא בפני עצמו. אוקיי? כל אחד הוא יחידה שעומדת באופן עצמאי. אז אנחנו מתחילים לשחק איתם כל מיני משחקים, שזה משחקים שחלקם אתם כמובן מכירות, תוף הקצב, אוקיי? 1, 2, 1, 2, 3, אוקיי? וכן הלאה, תוך כדי ספירה. מה שזה בעצם עושה זה מפריד שכל תפיחה היא מספר בפני עצמו, אוקיי? 1, 2, 3 וכולי. אני בעצם, זה מה שאני רוצה לשים לב. בגן או בקליניקה או בבית, אנחנו עכשיו כל הזמן נספור איתם דברים, כל הזמן. לספור מדרגות, okay? כמה אנחנו עולים, כמה אנחנו יורדים, לספור דקות עד
לספור כמה ידיות יש, כמה דלתות יש, ידיות של דלתות יש במטבח, כמה חברים מגיעים היום, אז כמה ממתקים אנחנו נשים. כל הזמן לספור, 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 אבל לשים לב מתי הספירה הופכת להיות מניה. אוקיי? את השלב הזה אנחנו מחפשים. עוד משחק נורא כיפי זה שמכריזים על איזשהו מספר, אוקיי? כולם מחפשים 3, והילדים חוזרים עם 3 חפצים כלשהם, אוקיי? מה שזה אגב עושה זה גם מלמד את הילדים ש3 הוא תמיד 3. גם אם החפצים זהים, גם אם הם לא זהים, גם אם אחד ממש גדול והשניים ממש קטנים, וכולי וכולי, אוקיי? 3 זה תמיד 3. עוד משחקי מניה סופר מגניבים זה כמובן קפיצות בחבל תוך כדי ספירה, אוקיי? אפשר כמובן לעשות את זה עם מסירות, אוקיי? של כדור, עם בלוני מים, עם מה שבא לכם, אוקיי? ואז ברגע שאנחנו כבר מתחילות להרגיש שכן, הילד קולט, זאת אומרת, הוא כבר יותר מבין את המניה, הוא מבין שכל אחד הוא בפני עצמו, אוקיי? אני מתחילה לקלוט שיש שם איזשהו, שהדבר הזה קורה. ואז אתם זוכרות את המוטות האדומים שאנחנו פגשנו בחושים? אז בעצם, עכשיו אנחנו יכולות להכיר לילד את מוטות המספרים, ככה הם נקראים, או מוטות אדום כחול. בסדר? זה השמות, יש להם 2 שמות, אתם יכולים ככה או ככה. אני אגב בעד לקרוא להם מוטות המספרים. אני חושבת שזה... אבל אתם תראו שהילדים קוראים גם ככה וגם ככה. מה שאנחנו עושים עם המוטות האדום כחול, או עם מוטות המספרים, זה אנחנו עושות בדיוק את אותה הדגמה, את אותה צורת עבודה שאנחנו עשינו עם המוטות האדומים, זאת אומרת שהילדים יכולים לעשות את זה כבר בעצמם, נכון? אני יכולה להגיד לילד, אוקיי, אתה זוכר את צורת העבודה עם המוטות האדומים, נכון? יופי, אז תעשה את אותו דבר עם מוטות המספרים ותקרא לי כשאתה מסיים. ואז בעצם הילדים מסדרים את זה כמו שאנחנו סידרנו את המוטות האדומים, נכון? אתם זוכרות שבסוף אנחנו מקבלות את המשולש הזה, נכון? ואז בעצם מה שאני מתחילה לעשות זה אני רק סופר, כמו שהחלקתי את היד במוטות האדומים, אתם זוכרות? אנחנו החלקנו כדי להרגיש את האורך, נכון? של המוטות האדומים. אז הפעם אני מניחה את היד על הראשון, ואני אומרת 1, ואז על השני, 1, 2, השלישי, 1, 2, 3. תוך כדי שאני מחליקה את היד, אני בעצם סופרת, אוקיי? אז הילדים נתקלים בזה שאנחנו סופרים, אוקיי? כל פעם שהצבע מתחלף, המספר גדל, אוקיי? נוסף עוד 1, וזה כל מה שאני עושה עם זה בשלב הראשון. זאת אומרת, אני רק עושה עבודה חושית, ומוסיפה מניה. ספירה של כל פעם 1. אוקיי? זהו. זה כל מה שאני עושה עם זה בינתיים. רגע מיכל, ואת בהכרח מצמידה את זה למוטות האדומים, כמו בתמונה? לא, בנפרד. לא, זה רק בתמונה, כן. אוקיי. כן. עכשיו, אני בעצם אתחיל לעשות עבודה עם הספרות חישה. מה זה ספרות חישה? ספרות חישה, אתם רואים בתמונה, בעצם יש פלטות כאלה, משטחים כאלה, והספרה עצמה מודבקת על זה מנייר זכוכית, אוקיי? זה נקרא ספרות חישה, בגלל שיש הבדל תחושתי בין הרקע לבין הנייר זכוכית של הספרה עצמה, אוקיי?
ואז... רגע, מיכל, מה זה הירוק הזה? זה חול? כן, אבל רגע, אני מדברת רגע על הספרות חישה, ותכף אנחנו נכיר את המגש שאנחנו מתרגלים איתו אותם, אוקיי? אבל קודם כל את הספרות חישה עצמן, אפשר לגמרי גם להכין אותם לבד, בסך הכל צריך לחתוך עם נייר שיוף ולהדביק, זה סופר פשוט. ולפני שאנחנו מתחילות לעבוד עם הספרות חישה, אני מאוד אוהבת לעשות תרגיל כזה, זאת אומרת, הכנה לזה. אנחנו מכינים כמו ערכה כזאת של תרגיל כזה של קערית עם מים חמימים, או שאנחנו הולכים, שמים מים חמימים, איזה קנקן, אוקיי, או מעטה מ4, טובלים את האצבעות בקערית הזאת, אוקיי, גם אנחנו וגם הילד, אנחנו טובלים ביחד את האצבעות, ואז כשאנחנו אחרי איזה דקה, אנחנו מוציאות את האצבעות, משפשפות אותם טוב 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 את קצות האצבעות ומנגבות בעצם במגבת, ואז מה שקורה זה שחוש המישוש של הילדים הופך להיות הרבה יותר מחודד, כי אנחנו ניקינו עור מת וקצת חידשנו זרימת דם לקצות האצבעות, אוקיי? עכשיו החוש מישוש שלהם עוד הרבה יותר עדין ורגיש, שמלכתחילה הוא היה גם כן עוד יותר, וגם מה שקורה זה שהוספנו טקסיות, נכון? תמיד כשאנחנו מוסיפות איזשהו טקס, זה מרגש את הילדים ומדליק אותם. אז לפני שאנחנו מתחילות את העבודה הזאת, תעשו ככה את הטקס הקטן הזה, ואז אנחנו בעצם עושות שיעור ב3 שלבים. אוקיי? תכף אני מזכירה מה זה שיעור ב3 שלבים. אבל כשאני בוחרת את הספרות שאני אעבוד עליהן, אני לאו דווקא מתחילה ב-0, 1, 2, 3, אוקיי? לאו דווקא לפי הסדר הליניארי. אני יכולה דווקא לבחור, נניח, את הגיל של הילד. אתה בן 4? בוא נראה, איך נראית הספרה 4? אוקיי? ואני מזכירה לכם שעשינו גם חשיפה אגבית, אוקיי? זאת אומרת שרוב הסיכויים שחלק מהספרות הם נחשפו אליהם, הם כבר ראו אותם. אבל עכשיו אני בעצם הולכת לעשות את ההצגה שלהם, שהפעם זה החלק השיטתי, אוקיי? זה חלק שאני רושמת לעצמי, אתם רואות שרשמנו תיעוד, אני רושמת לעצמי את הספרות שהגשתי לילד, שהצגתי לילד, ועכשיו אנחנו נתרגל אותם הרבה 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 הרבה. אוקיי? שמה שחשוב זה לרשום לעצמי עם איזה ספרות התחלתי עם הילד הספציפי הזה. אוקיי? זה יהיה לכם, כי אחרת אתם תשכחו, אתם לא תזכרו עם איזה ספרות התחלתם עם איזה ילד. מה זה שיעור ב3 שלבים? אני זוכרת שכבר עשינו אותו כשדיברנו על חושים ודיברנו על הצבעים. אבל לרגע תזכורת, למה מריה מונטסורי בנתה את השיעור ב3 שלבים דווקא ככה? בגלל הצבע הכחול. סיפרתי לכם את הסיפור הזה שהיא נכנסה לשיעור של איזה מורה צעירה חמודה שניסתה ללמד על הצבע הכחול ולימדה את הילדים על השמיים הכחולים ועל הזה הכחול ועל הים הכחול ועל הזה ועל הזה. ואז בסוף השיעור מריה מונטסורי שאלה את הילדים על מה היה השיעור. אז חלק אמרו שעל הים וחלק אמרו שעל השמיים וחלק אמרו שגם לכלב שלהם יש רצועה כחולה. ולא ממש ידעו על מה היה השיעור. ואז בעצם מריה מונטסורי מזה הבינה ששיום, לתת שם לדברים, עושים את זה ככה, שיעור ב3 שלבים. אז בעצם בשלב הראשון, אני מזכירה, אנחנו רק משיימות, נכון? אני אומרת כחול, אדום, צהוב, רק משיימת. Okay, זה השלב הראשון. בשלב השני, מה עושה כל מיני משחקים ומניפולציות.
תני לי את צהוב, שימי את כחול על האף, תני לי את אדום וכולי וכולי, אוקיי? כל מיני משחקים. ובשלב האחרון, שלב המבחן, אחרון, אחרי שווידאתי, ואני בטוחה שהילד יודע, בעצם שלב המבחן זה שלב שמציג שליפה מזיכרון. אני בעצם שואלת מה זה, מה זה ומה זה. אני מזכירה ששלב המבחן לא מיועד כדי לבחון את הילד, הוא מיועד כדי להראות לילד שסופית מוחלטת הוא יודע. אוקיי? זה נועד להראות לילד. זה לא נועד כדי שאנחנו נוודא ונהיה בטוחות שהוא יודע את זה. כי אני עושה את שלב המבחן רק אחרי שווידאתי שהילד יודע. אוקיי? אוקיי. אז זה שיעור ב3 שלבים. אני מזכירה שאנחנו, וכבר אמרתי את זה, והנה תראו, אנחנו כל הזמן רואות את זה, הוא משמש אותנו בחושים, נכון? למגוון רחב מאוד של מושגים שכבר הכרנו, הוא ישמש אותנו הלאה למדעים, הנה עכשיו הוא משמש אותנו למספרים או לספרות, וכולי וכולי, בשפה כבר פגשנו אותו, נכון? שאנחנו משיימים, לא, שפה עוד לא פגשנו אותו, כי רק עשינו את ההכנות, אנחנו נפגוש אותו כשנעשה את הקניית קריאה וכתיבה. אוקיי, אז עשיתי שיעור ב3 שלבים, עם אותיות החישה, על משהו כמו נניח 3 ספרות ראשונות, אוקיי? עשיתי 3 ספרות, שיחקנו עם זה, מגניב. בדרך כלל את 1 הם מכירים, אז תלכו על 1 שהוא קל ועל 4 שזה הגיל שלהם, אוקיי? מה שחשוב בעיקר זה לא לחפור, לא 4 כמו, אוקיי? אלא רק לשיים, אני רק רוצה שהם יקשרו את הצורה לשיום. מה שעוד חשוב לי להגיד כשאנחנו עושים שיעור ב3 שלבים על ספרות או על אותיות, אתם תראו את זה כשנגיע גם לאותיות, הדגש שלי זה תכתוב את 4, ואז בעצם אני מסמנת את 4 עם 2 אצבעות, אוקיי? על הנייר זכוכית. עכשיו, תכתוב את 4, הוא כותב. בעצם אני רוצה שהוא יחזור הרבה פעמים על צורת הספרה. זאת המטרה שלי בשלב הזה, צורת הספרה. אוקיי? אפשר להתחיל לתרגל את זה עם המגש חול, אוקיי? כמו שאתם רואות, יש את המגש החול הצבעוני, זה יכול להיות סולת, זה יכול להיות חול ים דקיק, סולת מביאה קצת נמלים לפעמים בקיץ, אז תשימו לב. היתרון של לתרגל כתיבה במגש חול כזה, זה שאין התעכבות על טעות, הוא עושה ככה וזהו, וזה נמחק, שלא כמו על דף, נכון? על דף אני לפעמים מנסה למחוק ממש ממש ממש, וזה לא כזה נמחק, נכון? כל טעות היא הרבה יותר נראית. אז במגש חול כזה, קצת אנחנו מנערים וזהו, זה נמחק, הטעות ברגע. אז נורא קל להם לתרגל את זה שוב ושוב ושוב. אז התרגול הראשון של האותיות יהיה דרך המגש חול הזה. אחר כך התרגולים הבאים, כן, שאפשר לעשות על מלח ולא סוכר כי אז הם אוכלים, אז כן, לא סוכר כי הוא גם מבין נמלים, ואני לא יודעת גם אם הייתי עושה את זה עם מלח, כי לא יודעת, זה כזה לא, גם לא כזה נעים באצבעות, זה גם לא כזה טעים, כאילו אם מישהו כן בטעות טעם את זה, אבל בהחלט אפשר לעשות את זה גם עם חול או עם חול צבוע, אורז. או עם אורז, בדיוק. אוקיי. אחרי שלמדנו את צורת הספרה, עכשיו בעצם יש צורך לתרגל, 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 ועוד קצת לתרגל. אוקיי?
התרגול של הספרות, הדרך הכי אפקטיבית והכי טובה לעשות את זה, שלוקח להם, שכאילו הכי תופס אותם והכי מושיב את זה, זה לעשות מה שנקרא ספרונים. ובכלל אתם תראו שבמונטסורי אנחנו משתמשים הרבה מאוד בקונספט הזה של ספרונים. זה בעצם אומר הרבה מאוד עבודות אומנות על הספרות, שאנחנו מאגדים אותם ביחד לספרון. אז אפשר שלכל ילד יהיו כמה וכמה ספרוני ספרות כאלה, לא כולם ירצו שיהיה להם את הכל, אוקיי? לא צריך להיות פנאטים בדבר הזה. ילד שרואה, שאנחנו קולטים שהוא סבבה, הבין את העניין, הוא מזהה ממש ממש טוב את הספרות, אפשר להמשיך הלאה, אוקיי? הרבה פעמים יש ילדים שאתם תראו שהספרונים הנפוצים ביותר יהיו כמובן של 6, 7, 8 ו9, נכון? 1 עד 5 בדרך כלל נורא מהר הם קולטים ויודעים. 6 עוד איכשהו גם כן סבבה. בין 6 ל9 כמובן הם מתבלבלים, והרבה מתבלבלים ב7, 8, 9. ואז הרבה פעמים בעצם אנחנו עושים, נניח, ספרון 7. אוקיי? אז מה יהיה בספרון 7? אנחנו מדפיסות מראש, תמיד יש לי בגן, או בכיתה, מודפסים דפים כאלה של הספרות. אני באופן אישי אוהבת לקחת רבע של A4, זאת אומרת על כל A4 שיכנסו לכם 4 ספרות, וכמו שאתם רואות זה ספרות בלון, מה שנקרא, זאת אומרת ספרות שאפשר למלא, אוקיי? במה שזה לא יהיה שאנחנו תכף נמלא. ואז בעצם יש לי ערימות בגן או בכיתה של דפים קטנים שאני חותכת, אוקיי? אז יש לי המון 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 דפים קטנים של 4, המון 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 של 5 וכולי, של כל אחת מהספרות. ואז הילדים לוקחים איזה שהם רוצים, כמה שהם רוצים, ובעצם מתחילים למלא אותם, נכון? אז נניח עושים את ספרון 7, אז אני אכין דפי שער כאלה, נכון? של ספרון 7 של אלון, אוקיי? שאפשר לכתוב את השם של הילד ואת הספרה שבחרנו, אוקיי? ואז הם בעצם ממלאים את זה בדפים האלה, אוקיי? אז הם יכולים לצבוע את צבע בפנדה, הם יכולים לצבוע אותו בטושים, הם יכולים לצבוע אותו רק בשיטת צביעה של נקודות, אתם מכירים את הצביעה בנקודות, הם יכולים לצבוע, להדביק נצנצים, להדביק חול וכולי וכולי, נו יש לכם מיליון רעיונות, נכון? על איך אפשר למלא את הספרות בלון האלה. אחד הדברים המאוד חשובים כשהם בוחרים על ספרה מסוימת, לחזור הרבה פעמים על זה, שגם השיח סביב זה יהיה על דברים שקשורים למספר, כי אחרת זה סתם צביעה, הם כבר לא זוכרים, כאילו סתם לקחו איזשהו דף, אוקיי? אז לעשות מזה קצת הפנינג, קצת שואו, אוקיי? ללכת להביא 3 חפצים מהחצר ולהדביק אותם, וכולי וכולי, אוקיי? זה ממש ספרונים כאלה, שגם זה נותן איזשהו תוצר שהם יכולים לקחת הביתה ולהשוויץ עם זה, שזה דבר שהם נורא נורא אוהבים, וזה נותן לנו המון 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 תרגול. עכשיו זה גם נותן תרגול על צורת המספר, על הספרה, אבל זה גם נותן תרגול של הידיים, של המוטוריקה העדינה, זאת אומרת זה גם מכין את היד, אוקיי? אני מאוד ממליצה להשתמש במיחוי של פלסטלינה כמובן, מיחוי מאוד מאמן את האחיזת 3 אצבעות ואת שרירי האצבעות, ויש מה שנקרא דיקור. יש במונטסורי, זה נראה
זה נקרא דוקרן, וזה נראה בעצם כמו עיפרון, אבל שהחוד שלו, הנה, אוקיי? זה נראה ככה, זה בעצם עיפרון, כמו עיפרון, אבל החוד שלו הוא ממתכת, אוקיי? וזה נקרא דוקרן. ומה שבעצם אנחנו עושים עם זה, זה אנחנו מתחילים לדקור בנקודות, אוקיי? אנחנו מחזיקים את הדוקרן באחיזת 3 אצבעות, כמובן כמו אחיזת עיפרון, הוא כמו עיפרון, ובעצם אנחנו מתחילות לדקור, טק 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 טק, בדקירות קטנות, אוקיי? לאורך הצורה של הספרה. אז נניח שבחרתי את אחד, אז אני פשוט דוקרת המון נקודות קטנות על הפס עצמו של הספרה אחת. מה שיקרה בסוף, אם אני אדקור את כל הפס, מה שיקרה זה שהצורה תצא. נכון? אני בעצם ככה מוציאה החוצה את הצורה. כשאנחנו עובדים עם דוקרן, אז מומלץ לעבוד עם משטח כזה של, תביאו כזה משטח לינולאום כזה, או שעם, אוקיי? משטח שעם גם אפשר, פשוט כדי שהם יוכלו לדקור, כי על דף רגיל, כאילו על שולחן רגיל זה לא יעבור להם. ואז ככה בעצם הם מוציאים החוצה את הצורה של הספרה, אחר כך צובעים אותה, מדביקים אותה וכולי וכולי. העבודה הזאת עם הדוקרן, המון פעמים טק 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 לדקור עד שאני מצליח להוציא את הצורה, מאוד מאמנת את הידיים, ממש. זה נינג'ה כזה של האצבעות. סליחה, לא הבנתי, זה על דף מתכת או סתם על כל דף? הדף שאנחנו דוקרות זה כל דף, אבל מתחת כדאי לשים משטח שהוא יותר רך, כדי שהדוקרן יעבור. אם תעשי את זה על שולחן... זה לא ריקוע, נכון? זה כאילו, חשבתי שזה כמו ריקוע, אבל זה לא. זה כמו ריקוע? זה דומה. אפשר לעשות את זה גם על, איך קוראים? חמרן. מכירות את החומר הזה? חמרן. מה זה חמרן? זה כמו נייר כסף, אבל עבה. הכוונה זה לספור. נייר נחושת שעליו שים ריקוע. עיפרון ואז... הבנתי. אבל אז אנחנו בעצם בריקוע אנחנו לוחצות, נכון? והמתכת נשארת. נכון. פה הדוקרן הוא ממש חותך. כן, הוא עושה את החוק. הבנתי, ואז את יוצאת לך הספרה כאילו. בדיוק. הבנתי. אז לבריאות. אז זאת ממש עבודה שמאוד משפרת את האחיזת 3 אצבעות, תקשיבו, ממש פנומנלי איך שזה עושה עבודה. אפשר לקנות את זה, יש מוכן, למה את מתכוונת לקנות מנור? את הדוקרן בוודאי שיש מוכן, כן. אפשר גם להזמין אותם באלי אקספרס וכאלה. אוקיי. אז הספרונים האלה סופר מגניב, וגם אתם תראו שאחר כך כשאנחנו נגיע למדעים ולגיאוגרפיה וכולי, אנחנו גם נעשה עבודה דומה עם היבשות נניח, אוקיי? עם צורות היבשות. אז להכיר לילדים את צורת העבודה עם דוקרן, זה אחלה דבר. בכל מקרה אתם תראו שזה ישמש אתכם גם הלאה. אוקיי. אז אחרי שעשינו הרבה מאוד עבודות אומנות, אוקיי? המון עבודות אומנות. בעצם עכשיו אנחנו נרצה לתרגל את זה, אוקיי? את צורת המספר. אז אנחנו עושים ספרונים, אוקיי? עד שילדים ככה תרגלו ויש להם את צורת המספר יושבת להם בראש,
ואחרי שהם מכירים כבר את הצורה של המספרים עד 10, אוקיי? פחות או יותר, אנחנו עכשיו מתחילים לעשות תרגילים של לחבר את שני הדברים האלה ביחד. מצד אחד עשינו מניה, ספרנו כל הזמן, מנינו כל הזמן, ומצד שני הכרנו את צורת המספר. עכשיו אנחנו רוצים לחבר אותם ביחד. Okay? אז אנחנו נתחיל, העזר הראשון שאנחנו נתחיל עם החיבור הזה, יהיה מוטות המספרים, מוטות האדום כחול. שאם אתם זוכרות, ההדגמה הראשונה עליהם הייתה רק מניה. נכון? בפעם הראשונה אנחנו רק מונות, אנחנו סופרות 1, 2, מחליקות את היד וסופרות, נכון? עכשיו אנחנו נסדר, לבריאות, אנחנו נסדר את המספרים עד 10, את קלפי המספרים, לפי הסדר. לפני שאנחנו נתחיל את התרגיל, אוקיי? הילדים מביאים את המוטות, יופי, ספרנו, כפי שכבר עשינו קודם, ועכשיו אנחנו מביאים את קלפי המספרים, את המספרים עצמם, אוקיי? אלה קלפים שבדוגמה הזאת הם עשויים מעץ, אבל לפעמים מעץ, לפעמים מפלסטיק, יש לזה כמה גרסאות. ובעצם אנחנו מסדרים אותם קודם כל למטה, בתחתית השטיחון, לפי הסדר. אבל הילד עוד לא יודע לסדר לפי הסדר, נכון? אז אנחנו משתמשות בשלב הזה במה שנקרא סרגל מספרים. סרגל מספרים זה בעצם, כמו שהוא נשמע, זה פס שאנחנו מכינות עם הספרות מ-1 עד 10 או מ-0 עד 10, לא כזה משנה, שזה בעצם משמש מעין קביים. זה משמש כזה סוג של ביקורת עצמית בעצם לילדים, שהם יכולים לבחון את עצמם. אז אנחנו נתחיל בלסדר את המספרים בתחתית השטיחון לפי סרגל המספרים שאנחנו מניחים לידינו. אוקיי, אתם תראו את זה אתם תראו את זה בהתנסות, במפגש התנסות. ואז בעצם אני ספרתי 1 ואני מניחה את הספרה 1. ספרתי 1, 2, ו-2, 1, 2, 3. הנה 3, אני מניחה את 3. אני בעצם רק מראה לילדים שמניחים את המספרים לפי הסדר. אוקיי? אחר כך אתם תראו שאפשר גם, אנחנו גם עושים עם זה כבר כאילו, אחרי שהם סידרו את זה לפי הסדר פעם אחת, אז עכשיו אפשר גם לשנות את הסדר, נכון? ועדיין אני אשים את 8 ליד 8, 9 ליד 9, נכון? אני אספור, ומספר שאני אגיע אליו. מיכל, שאלה אפשר? בטח. בשלב הראשון של המניה, העמודים היו אנכיים, נכון? לא. הם היו אופקיים? שכפו? אותו דבר כמו במוטות האדומים. אוקיי, סבבה. כי בתמונה זה היה נראה כאילו זה עומד, סבבה, אין בעיה. ומה עוד מאוד רציתי לשאול? ופה בתמונה היא עושה הפוך, היא מצמידה לחלק העליון, אז... פה? לא. כן, פה זה אנכי. או שהיא פשוט יושבת... היא פשוט לא יושבת. היא פשוט היא זזה. אבל איך שהיא הייתה יושבת, היא הייתה יושבת בצד שמול האחד. שמול האחד? אז מכיוון המוטות האדומים כאילו? נכון. אבל הם כן, בסדר, אבל הם לא קיימים בשלב הזה, בסדר. בדיוק. ואחר כך, בשלב הבא, אז זה גם כן אופקי, ואמרת לה שמתחילים מהקצה התחתון של השטיח? אני פשוט כדי לסדר את המספרים. כן, אבל כאילו מתחילים מאחד בקצה התחתון, גם פה הילדה בקיצור הפוכה. נכון. אוקיי, בסדר. את מתחילה מ-10, נכון? לא מ-1.
למה? יותר קל אם את מתחילה בפינה לשים 10, איפה תשימי 1? צריך למדוד איפה הוא יעמוד. אבל איך היא תתחיל לספור אם היא תתחיל לספור מ-10? כשהיא צריכה ללמוד לספור. נכון, צריכה להתחיל מ-1. אבל איך היא תדע איפה לשים 1? באמצע שטיח? איפה? לא, זה למה? נקודת הקצה של תסתכלי הנה, על השטיח. בקצה התחתון השמאלי. תסתכלי על התמונה, היא יושבת הפוך כעת, אבל... כן, העמדה יושבת הפוך, זה בכיוון עבודה אלינו. השטיח נגמר היא איפה שיש המתרגלת את האחד? שלנו. טוב, בסדר, לפי הבנתי. התמונה. אנחנו הילדים. הבנתי. אנחנו הילדים, בדיוק. זה התמונות היום זה בדיקת קשב. לגמרי. תקשיבו, זה לא פשוט למצוא פעילוח. כיוון הנכון של הילד. גם מדהים שכולם סינים, זה בכלל בתמונות. כולם. אני חושבת שזו הייתה הראשונה הסינית. לא, גם הקודמת הייתה. סינית או יפנית, אני לא יודעת. אוקיי, יכול להיות. אוקיי. כן, הנה, זה אותה כיתה. אוקיי. אז אחרי שעשינו את החיבור, כן, נראה לי שעכשיו עדיף שנצא לכמה דקות הפסקה, ואז נחזור לתרגילים הבאים. אנחנו 7:22, 7:35, נחזור, סבבה? שבע 35. אוקיי. טוב, חזרתי לנו גם את ההקלטה, ואני ממשיכה. אוקיי, אז צירפנו את קלפי המספרים למוטות המספרים, ובעצם עכשיו אנחנו צריכות להתחיל לתרגל. אם אתם זוכרות, היה לנו את השלב הראשון שבו אנחנו מלמדים משהו, לימדנו. עכשיו אנחנו צריכים לתרגל אותו. התרגול יתחיל בתרגול מאוד מאוד מוחשי, ואתם תראו שככל שאנחנו נתקדם, התרגול יהפוך להיות יותר ויותר מופשט. התרגול הראשון, כשאני מתכוונת לתרגול במונטסורי, זה עזר כאילו לכל דבר, כן? הילדים, זה נמצא על הרצף בתוך הרצף של חשבון, ובאיזשהו שלב כל הילדים עוברים דרך. שזה ממש השלבים הראשונים של לחבר בין הקונספט של ספרה לבין כמות. העזר הזה נקרא קופסת הפלחים, או באנגלית זה נקרא the spindle box, okay? נקרא ספינדל, פלחים, ולמה? הסיפור ההיסטורי הוא שאתם רואים את הפלחים האלה, החתיכות העץ האלה שהן שטוחות באמצע, okay? אתם תראו את זה בלייב כשתראו את זה במפגש התנסות. בעצם הפלחים האלה, הצורה הזאת, המקור שלה זה החלק הפנימי של הגליל של החוט של מכונת התפירה של פעם. זאת אומרת שבתקופת חייה של מריה מונטסורי, היא פשוט לקחה את מה שהיה לה זמין, שזה הפלחים האלה, שהם בעצם החלק הפנימי של הגליל של החוט תפירה, ועשתה מזה תרגיל. זה לא חייב להיות פלחים, זה הגרסה המקורית, אבל אני מכירה לזה כבר באמת עשרות, אם לא מלא גרסאות, שאנשים שעשו את זה באופן אישי, DIY, יעשה את זה בעצמך. בעצם זאת קופסה שמכילה את התאים
אוקיי? מ-0 עד 10, בתמונה הזאת לא רואים עד 10. וזה עוד תמונה? לא. אוקיי. זה בעצם המספרים מצוירים, אתם רואים, מ-0 עד 10, אוקיי? ולידם, רגע, זה עד 10, אני לא זוכרת אם זה עד 10 או עד 9. לא משנה. אפשר לעשות את זה גם ככה וגם ככה. וגם אתם תכף תראו שיש תרגיל, לפעמים זה עד 9 ולפעמים זה עד 10, זה לא נורא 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 משנה, אוקיי? אוקיי, אם אני לרגע חושבת על זה שנייה יותר עמוק, אז פה שזאת הצגה ראשונית ואנחנו עושים קישור בין הספרות לבין הכמות שמייצגת אותם, אוקיי? תכף אתם תראו שאנחנו נשים פלחים כמספר שכתוב, אז זה עד 9, אוקיי? זה 0 עד 9 כי זה כל הספרות הקיימות. מקופסת הפלחים והלאה, זה כן, רוב התרגילים שאנחנו נעשה אותם עד 10. באופן אינטואיטיבי אתם תראו שזה מה שקורה. מה צורת העבודה שלנו עם קופסת הפלחים? המטרה שלנו זה לספור. בעצם לעשות את החיבור הזה בין ספירה שהמספר מייצג כמות. אז אנחנו צריכים לספור הרבה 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 הרבה. אז מה שאנחנו נעשה, זה צורת העבודה שאנחנו נעבוד עם זה. אני מדלגת רגע על 0, אוקיי? קופצת מעליו, ואנחנו נגיע אליו בסוף. אני מתחילה ב1, ואני מצביעה על המספר 1, ועכשיו אני לוקחת מהקופסה של הפלחים, אני לוקחת פלח אחד, אוקיי? ושמה אצלי ביד, ואומרת 1, וסוגרת את היד. כמה יש לי סך הכל ביד? 1. אז שוב, אני מזכירה, אני סופרת את הספירה הראשונה, אני אומרת 1, לוקחת פלח, 1, אני מצביעה עוד פעם, אוקיי? ו1, מניחה. זה 4 פעמים. טוב, נתקן את זה אחר כך. אנחנו סופרים 4 פעמים. בעצם המטרה שלנו זה לספור כמה שיותר. אני רגע עושה הדגמה כאילו שאני עושה את התרגיל, אוקיי? אז אני מצביעה על הקופסה. 1, לוקחת פלח. 1, מצביעה על הקופסה. 1, מניחה את הפלח הראשון. 1, 2. רק שנייה, מיכל, את מצביעה על הקופסה. רגע. תנו לי, כשזה באמצע אז זה עוצר את הרצף, אוקיי? אז עוד רגע. אני מצביעה 1, פלח 1, שוב מצביעה 1, מניחה פלח 1. 1, 2. 1, 2, לוקחת 2 פלחים, סוגרת היד. 1, 2, מצביעה על הקופסה. 1, 2, מניחה 2 פלחים, בתא המתאים. אוקיי? ממשיכה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. סוגרת. 1, 2, 3. אני עוד פעם מצביעה על הקופסה. זה המקום. 1, 2, 3. אוקיי? וככה אני בעצם ממשיכה הלאה. מה שזה עושה זה אני בעצם נותנת לילד קביים. כי עוד מעט הוא לא יזכור איך נראית, כשהוא יגיע לתא החמישי, אולי הוא לא זוכר שככה נראה 5, בתא השישי הוא בטח לא זוכר, בשביעי בטח שלא. זה הפעמים הראשונות שהם בעצם עושים את החיבור הזה, בין צורת המספר לבין הכמות שזה מייצג. אז הדרך לעשות את זה, זה דרך ספירה, נכון? אני בעצם חוזר כל פעם חזרה לספירה מההתחלה, כדי לדעת איזה מספר אני מחפש עכשיו.
יש? מיכל, רציתי לשאול, האם יהיה סרטוני הדגמה? לזה לא. בנושא הזה? לא, אוקיי. לא צילמנו את זה בנגלה הראשונה, כי לא הספקנו, כאילו לימדנו את זה כבר, ואז לא... אתם יודעות איך נוצרו כל הסרטונים מלכתחילה? בקורונה. בקורונה. אנחנו לימדנו קורסים פרונטליים, כרגיל, כמו כולם, כמו שהיה תמיד, בתוך כיתה, ואז פתאום התחילה הקורונה. ובזום לא הצלחנו, כאילו אי אפשר היה להדגים. וואו. אז פשוט צילמנו סרטונים של הכל. עכשיו במקרה, בחשבון כשהתחלנו לצלם, כבר היינו אחרי שכבר לימדנו את הספרות עד 10. אז אמרנו, טוב, את השיעור ההוא כבר הם למדו, נתחיל קודם כל בלצלם את מה שאנחנו חייבות לשבוע הבא, וככה לא הגענו לצלם את המספרים עד 10. אוקיי, בסדר, תודה. זאת הסיבה ההיסטורית. אבל אתם תתרגלו את זה בהתנסות ואתם תראו את זה בהתנסות, אוקיי? את צורת העבודה. מה שחשוב... מה את עושה עם האפס? את כאילו מדלגת כאן על... נכון. מה את אומרת? אני מדלגת עליו לחלוטין, ואז אני אניח שאני עושה fast forward קדימה ל9, אוקיי? אז אני מצביעה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. לספור את היד. 1, 2, 3, 4, 9, ולספור 9. מה יקרה בסוף 9? לא יישארו לי יותר כפיסים בקופסה, נכון? שמתי את כולם. ואז אני אומרת לילדים, לא נשארו לי בכלל, כאילו נגמרו כל הכפיסים, ולא שמנו שום דבר בתא הזה, למה לא שמנו? ואז בדרך כלל הילדים ישר צועקים, בטח, כי זה 0. נכון, 0 באמת מייצג קבוצה ריקה. זאת המשמעות הרי של 0, שהוא מייצג קבוצה ריקה, הוא שומר מקום, נכון? שומר מקום של המספר. אז ככה הם לומדים ש0 זה קבוצה ריקה, ב0 אין כלום, לא שמים שום דבר ב0, זה 0 חפצים. אבל למה את לא מתחילה מזה? למה את לא מתחילה מה0? בעצם את רוצה את ההבנה שאחרי שהם ידעו את כל 9, אז בעצם תחשפי את ה0? כי אם אני אתחיל את הדיון מ0 מההתחלה, הם לא יגיעו, זה כל כך מופשט, שהם לא, זה כאילו, ב0 שמים כלום, אוקיי, סבבה. 1, ב1 שמים 1, אוקיי, זהו, זה כבר כאילו נהיה לא, אוקיי. אז אמרתי את זה, סבבה. אבל כשמגיעים לזה בסוף, אז בעצם יש את ההבנה. בדיוק, פתאום יש הבנה אחרת, שכאילו, כן, בכל האחרים שמנו משהו. כי עכשיו מבחינת הילד, אני לא שם פה כלום, או יופי, גם בכל היתר אין כלום, הוא לא קולט שיש שם כלום לעומת כל היתר שהם מלאים, כאילו, זה שלבי הבנה. טוב. וגם את זוכרת שאנחנו תמיד מנסים במונטסורי לייצר את הרושם הכי גדול שאנחנו יכולים על הילדים, כאילו מה ייתן את האפקט שיעשה הכי וואו, נכון? אז בסוף להישאר עם כלום ולהגיד להם לא נשאר לי שום דבר ולא שמנו כלום בתא הזה. אז כאילו תפסו אותי כזה, הם מבסוטים מזה. זה מדהים, כי הפלחים האלה ממש מותאמים לכף היד. זה כזה ממש מותאם לאחיזה. ממש. באמצע. וגם זה מדהים שמה שקורה זה שבדרך כלל הילדים באיזשהו שלב כזה, הם קולטים, הם כזה אומרים, 7 זה הרבה יותר מ1. נכון, כי זה הרבה להחזיק 7. תקשיבו, זה הרבה. אתם מצליחים להחזיק את זה, את 9, בכף יד אחת? כן, אבל זה מאתגר. כן. זה מאתגר.
יש גם ב-AMI, מי שרוצים להיות מאוד מאוד מהדרים ומאוד מקפידים, אז ב-AMI הם אפילו מלמדים את זה שקושרים חוט, זאת אומרת סרט סביב כל קבוצה, ואז שמים כל קבוצה בפנים. אפשר ללכת עם זה עד לשם. אני באופן אישי חושבת שזה מספיק. אז זה הסיבה שיש חלק מהם שנראים כמו מזלג. כאילו ראיתי שיש חלק שנראים כמו מקלון ובאמצע שטוח, ויש סוגים שנראים כמו משני הצדדים כמו מזלג כזה. לא, אני לא מכירה את הסוג הזה, אני לא מכירה, אבל אני מכירה את אלה, אבל האמת היא שזה ממש לא משנה, כי אפשר אפילו לעשות את זה בבית ממקלות רגילים, כאילו לצורך העניין, מקלות שאספתם בחוץ. אין לזה באמת משמעות מעבר לזה. אפשר אולי מקלות ארטיק אפילו, הצבעונים. כן, אבל שצריך שכולם יהיו באותו צבע. אז אפשר את עץ, יש להם כזה אותו דבר של עץ. נכון, זה יכול להיות. ואפשר להכין את התאים האלה מכל מיליון דרכים, באמת. אני ראיתי כל כך הרבה דרכים שאתם לא מבינות. בפינטרסט אתם עושות התאמה בין ספרה לכמות מונטסורי, אתם תקבלו 80,000 רעיונות. אוקיי, אז אחרי שתרגלנו בפעם את קופסת הפלחים, בעצם אנחנו עכשיו יכולות לעשות כל מיני גיוונים ותרגולים. אז פה נניח זה בגן של שלומית, היא עשתה עם לימונים ננסיים, זה בכלל לא משנה, כאילו אפשר לעשות את זה עם כל דבר על כל דבר. אוקיי, עכשיו כשאנחנו בעצם באים עכשיו לתרגל, אנחנו רוצים בעצם לתת לילדים הרבה מאוד סוגים של תרגילים מגניבים שידליקו אותם, שיסקרנו אותם, אבל בעצם יאפשרו להם לתרגל בדיוק את המיומנות הזאת שוב ושוב ושוב, נכון? אז אנחנו רוצות הרבה וריאציות על אותה המיומנות, כי הדבר הזה צריך לתרגל אותו. הבסיס הזה שילד בשנייה מסתכל ומיד יודע מה המספר, ואין לו אפילו רסיס קטן של התלבטות אם זה 7 או 8, אוקיי? שאין לו אפילו לרגע חוסר ביטחון, זה מדד נורא חשוב להצלחה. כי ברגע שאנחנו מנסים לבנות איזשהו מגדל על בסיס שיש בו טיפה, אפילו טיפה של חוסר ביטחון, זה ממשיך ומתגבר. אוקיי? הטיפה הזאת, הילד לא יודע למה הוא לא לגמרי מרגיש ביטחון, הוא רק יודע שהוא לא מרגיש ביטחון. אוקיי? אז מאוד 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 חשוב לא לדלג על שלבים, ולא לוותר שהבסיס הזה, ההיכרות הזאת של 10 הספרות, זה חייב לשבת להם תוך כדי שינה, ממש, שלא יהיה לרגע היסוס הכי קטן. אז אחרי שעשינו את מוטות המספרים... רגע, על איזה גיל את מדברת בעצם? בעצם אחרי כמה זמן זה אמור לשבת, או שבעצם אי אפשר לשאול דבר כזה? וכל אחד יש לו את הקצב שלו. איך אנחנו קולטות את זה תוך כדי, כאילו, נכון? אבל גם איזה גיל, יש משפחתונים, פעוטונים שעובדים על זה בגילאי 2.5, אוקיי? בקל, ובכיתות א', כשאנחנו מתחילים להכיר את המספרים, אז גם אנחנו צריכים להושיב שם ממש ממש הכירות טובה, שלא יהיה אפילו לשנייה של חוסר ביטחון. וגם אני רוצה להושיב צורת עבודה. אני מזכירה לכם, תמיד במונטסורי אנחנו לא עושים את התרגיל רק לשם התרגיל, אלא גם צורת העבודה מאוד משנה.
אז איך בעצם אנחנו עושים, יש לנו שני סוגים של התאמות בין ספרה לבין כמות, אוקיי? שהם התרגול. היה לנו את המוטות האדום כחול, אוקיי? זה הלימוד. פה אנחנו לימדנו את החיבור בין ספרה לבין כמות. אחר כך, התרגול הראשון זה קופסת הפלחים. ואז התרגול השני, אני רגע דווקא על זה מדלגת, אוקיי? התרגול השני, כי זה וריאציות, אפשר לעשות כאלה כל מיני סוגים במילים. התרגול השני הוא בעצם התאמה בין ספרה לכמות, ככה זה נקרא, התאמה בין ספרה לכמות, של חפצים שונים. אוקיי? מה שאנחנו עושים זה בעצם, אתם רואים, נניח בדוגמה הזאת, זה מדבקות שונות, נניח שזה מיניאטורות קטנות, או זה לא משנה מה, אוקיי? מה שאנחנו רואים זה שהן שונות אחת מהשנייה, אוקיי? אני לא מתה על הדוגמה הזאת בכלל, זה לא תמונה. מיכל, יש לי שאלה. אני עובדת באמת התאמת כמות לספרה בגן, ויש ילדים שאני מסמנת להם עיגולים מתחת לספרה. סימן עיגולים גילית את כל התשובה, הוא בעצם ממלא עיגולים. אבל לפחות עד שהם באמת מקבלים את הביטחון של 5, 6, 7. אבל זה לא נותן להם ביטחון, כי זה בעצם נותן להם את התשובה, ולא נותן להם את ההבנה, את החיבור, שבאמת 5 זה 5. תכף אנחנו נראה איך אנחנו כן יכולים לתת להם את זה. אחד הדברים שאני עושה כשאני רואה שילדים מתבלבלים בין שתי ספרות, וזה בדרך כלל זה קורה, נכון? אנחנו רואים שהם מתבלבלים בין שתי ספרות. אז להכין ספרון על כל אחת מהספרות, זה מקבע את זה, זה מושיב את זה, אוקיי? אז אם הם מתבלבלים בין שתי ספרות, להכין ספרון של כל אחת מהספרות, שזה יכול להיות גם מספרי בלון, כמו שעשינו מקודם, אבל אני יכולה גם להדביק חפצים לפי הכמות, נכון? בספרון של 5, אז אני אעשה 5 חופושיות, ודף אחד של 5 כזה, ו5 כזה, ו5 כזה. אז בעצם הספרונים עושים יופי של להושיב את ההבדלים. אני מאוד אוהבת לשחק עם הילדים ים יבשה של מספרים, זה אנחנו משחקים את זה המון. ים יבשה מספרים זה אומר בדרך כלל המספרים שאני אבחר יהיו 6, 7, 8 ו9, מעניין למה, או 5, 6, 7, 8 ו9, זה מספרים שכולם מתבלבלים ביניהם, ובעצם אנחנו עושים ים יבשה, אני מסמנת עיגולים על הרצפה, על העיגול הזה ב6, על העיגול הזה 7, זה 8 וזה 9, וצועקים 7, כולם קופצים ל7, 8, כולם קופצים ל8, אוקיי? הים יבשה הזה עובד פגז, ומה זה מושיב טוב את ההבדלים? אפשר גם לעשות את זה אם נזרוק בלוני מים על עיגולים על הקיר עם המספרים, אפשר לעשות את זה עם... נראה לי זה עם החישוקים יותר נקלט, כי זה משהו מוחשי, זה לא כמו המדבקות האלה. לא, המדבקות האלה זה, או החפצים הקטנים שאתם תכף תראו שאנחנו כן, פשוט התמונה הזאת היא ממש לא טובה, היא מבאסת אותי, אני אביא לכם, אני אראה לכם את זה בהתנסות, את צורת העבודה על זה. לדעתי פעילות, בכלל פעילות שובבית כזאת בגילאים הקטנים, או גילאי 4, לא משנה, זה נקלט יותר. נכון. אני רואה את זה אפילו שאני עם גילאי 2.5, ואנחנו בצמיגים שיש לי בגן, סתם עוברים מאחד לשני וסופרים, ואני רואה איך קולטים את זה מהר, כאילו את העניין של הספרות. אני מאוד מאוד מסכימה, המטרה של התרגילים האלה, יש להם עוד כמה מטרות, חוץ מזה. אז את צודקת במובן של להושיב טוב את צורת הספרה, כשאני רוצה לייצר הבדלים, כשילד מתבלבל ואני רוצה הבדלים, אז
הכי טוב, בכלל הכי טוב להוסיף כמה שיותר משחקים שהם פיזיים, מוחשיים ותנועתיים, אני מסכימה ב1,000,000%. זה תמיד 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 נכון. המטרה של התרגילים האלו, של התאמה בין ספרה לכמות, שאנחנו רוצים לראות בעצם את כל הפריסה של 10. אוקיי? שפה אנחנו מקבלות ערך מוסף. מה שאנחנו עושים זה אנחנו קודם כל, כשאנחנו מגישים את התרגיל הזה, אנחנו קודם כל, יש לנו את המספרים עד 10 בקערית אחת, ויש לנו קערית שנייה עם המון המון חפצים בפנים. שבעצם אנחנו מניחים את החפצים בתוך הקערית, והדבר הראשון שאנחנו עושים זה מתחילים במיון, בדיוק כמו שמיינו עד עכשיו ועשינו מיון והתאמה, אנחנו מתחילים במיון. אני קודם כל ממיינת את החפצים. בפינה השמאלית של השטיחון, כמו שאני תמיד עובדת, אוקיי? מניחה את החפץ הראשון, בפינה השמאלית של השטיחון, לוקחת את החפץ השני, אם הוא אותו דבר, הוא מצטרף אליו, אם הוא לא, שורה הבאה, אותו דבר, כמו שאני עושה תמיד מיונים. יופי. אז בעצם מיינתי בצד את כל החפצים שלי, נכון? כמו שאני תמיד עושה מיון. עכשיו אני אסדר את המספרים לפי הסדר, אוקיי? ליד. אוקיי? אני אסדר את המספרים למעלה בחלק העליון של השטיחון לפי הסדר. אני אעזר בסרגל מספרים כדי שיהיה לילד קל לסדר את כל המספרים למעלה. ועכשיו אני בעצם הולכת לקבוצות שמיינתי, אוקיי? לאיפה שמיינתי, ואני מתחילה בקבוצה הראשונה שיצא לי, אוקיי? נניח 3 ליצנים, הייתה הקבוצה הראשונה. אז אני סופרת כמה יש לי בקבוצה הראשונה. 1, 2, 3. אוקיי, 3. ועכשיו אני הולכת למספרים שנמצאים למעלה, על החלק העליון של השטיחון, כמו בתמונה, אוקיי? החלק העליון. ואני סופרת. 1, 2, 3. אז פה המקום של זה. ואני חוזרת לערימה שלי. 1, 2, 3. לוקחת אותם ומניחה אותם במקום שמתאים ל3. חוזרת חזרה לחפצים שמיינתי. סופרת כמה יש לי בקבוצה הבאה, לא יודעת, בוא נראה. 1, 2, 3, 4. אוקיי. אני הולכת למספרים שסידרתי, חלק העליון של השטיחון. 1, 2, 3, 4. סופרת. זה המקום של 4. בוא נשים אותם פה. 1, מעבירה. 2, 3, 4. וככה בעצם אני מעבירה לאט לאט כל קבוצה למקום שמתאים לה, לפי מספר החפצים שבקבוצה. עד שאני אגיע לקבוצה האחרונה שנשארה לי, שנניח שהקבוצה האחרונה שנשארה לי הייתה 2, אני מסתכלת, בקבוצה האחרונה נשארו לי 2 חפצים, 1, 2. אני מסתכלת, המקום של 2 הוא באמת המקום האחרון שנשאר פנוי. עשיתי נכון, נכון? הילד כבר מבין מעצמו, עשיתי נכון. אז ככה אנחנו יכולים להכין הרבה מאוד סוגים של תרגילים של התאמה בין ספרה לכמות. כל מה שאני צריכה זה את הספרות, נכון? מ-0 עד 10, או מ-1 עד 10, לא חייבים את 0 תמיד. וחפצים כלשהם, זה בכלל לא משנה איזה. זה יכול להיות 2 ליצנים, 3 תפוחים, 2 חיפושים, זה לא משנה. אוקיי? אבל נכון שזה לא משנה, אבל אני יכולה להשתמש בזה, נכון? אתם זוכרות במפגשים האחרונים שדיברנו על ספה, אז אמרתי, זה אחלה מקום להכניס את החגים, את עונות השנה, נכון? את הדברים שאנחנו עובדים עליהם. גם פה, אם אני עכשיו בפורים,
אז מגניב לגמרי לספור ליצנים או אפים אדומים או מה שזה לא יהיה. אז המשחקים האלה או העזרים האלה, התרגילים האלה של התאמה בין ספרה לכמות, זה אחלה מקום שמתחלף, מקבל כל הזמן גיוון, אנחנו יכולים לעשות כל מיני סוגים של כל מיני דברים, ובעצם גם ממש ככה להכניס פנימה את הערכים הנוספים שאנחנו רוצות דרך המקום הזה. מה שזה עוד נותן, היכולת שלי לגוון פה את החפצים, מה שזה עוד נותן, זה נותן לי לגשת לילדים שאני מרגישה שיש איזשהו קושי, שהם, אני רואה שהוא לא מגיע לחשבון, הוא לא מגיע כבר יותר מדי זמן, זה לא קורה, אני יכולה להכין תרגילים שיכניסו דברים שמעניינים ספציפית את הילדים האלה. אז הייתה לי שנה שהכנתי המון תרגילים של דינוזאורים, כי זה היה ילדים שהיה להם פטיש לדינוזאור. בחיי, הייתה לי אפילו שנה שאני הכנתי, וואי, זו הייתה שנה, מה זה יוצא דופן? הכנתי סט שלם של תרגילים שהיו על טנקים, בחיי, על טנקים. שאני לא האמנתי שאני עושה את זה, ושאני מכינה תרגילים על טנקים, אבל היה לי ילד אחד שהוא הצטרף כזה לקראת סוף השנה, וגם היה קטע שהיה צריך מהר להכניס אותו פנימה, והוא לא דיבר מילה עברית, והוא הגיע לארץ, והוא היה במצב רגשי לא פשוט, ובמשפחה שם היה גם עוד איזה דרמה נוסף לכל העלייה, אז באמת היינו באיזה נקודת זמן מאוד ככה רגישה ועדינה, ולמה טנקים? כי הדבר היחיד שהילד הזה באותו זמן היה קשור אליו, זה איזה משחק מחשב שאבא שלו נתן לו לשחק, שזה משחק עם טנקים. וזה הדבר היחיד שאמרתי, אוקיי, זה ייתן רגע את החיבור שלה, אוקיי? תראו כמה בעצם היה צריך פה איזה מקום כזה של מענה נורא אישי וממוקד ופרטני, כי זה באמת היה ילד בסיטואציה ספציפית, אבל תראו איך אפשר להשתמש בעצם בדברים האלה, דרך המקומות האלה. אני לא אשכח את זה בחיים. אני אחר כך גנזתי את כל התרגילים האלה, שאני לא אראה אותם יותר. אמרתי, לא אמורים להיות בגן ילדים תרגילים על טנקים. לא, אנחנו לא סופרים טנקים. אבל היית מלמדת אותו על מבנה של אוגדה. מה? היית מלמדת אותו על מבנה של אוגדה, כמה טנקים באוגדה, במחלקה, בכיתה. הוא לא דיבר מילה עברית, אני מזכירה לך. היית מלמדת אותו את המילים. אוגדה. אבל במחשב לא, המשחק היה כזה. גם רציתי ובסוף קורס מקים לא הבנתי. לא, אני רציתי להוציא אותו מהטנקים. אוי אוי אוי. ציונות. כן, זה כזה... זה לא בדיוק ציונות, אבל בסדר. אבל בטח אחר כך הוא הבין היטב. הזדהות עם הצבא וציונות. שמה? אני אומרת, לעולה חדש, הזדהות עם הצבא, זה סוג של ציונות. נכון. סוג של, אבל בואו נקווה שהציונות כבר לא מתבטאת בטנקים, נכון? אז משום סוג שהוא. אוקיי, אז התאמנו בעצם בין חפצים שונים ומשונים, שמה שכן צריך זה שכל השלושה יהיו אותו דבר כמובן, אוקיי? ולכן אני נורא לא מרוצה מהדוגמה הזאתי, שיש לכם פה, ואנחנו נחליף אותה, את התמונה הזאתי. למה היא לא טובה? כי הם לא אותו דבר. נכון? הם לא באמת אותו דבר. אז נכון, אפשר להבדיל, אוקיי, אבל הייתי מעדיפה שכל הכוכבים יהיו אותו דבר. זה נראה פחות טוב. יהיה יותר קשה לילד למיין ככה. אבל בוא נגיד בין הלבבות הגדולים לקטנים, גם לא כזה הבדל טוב. בקיצור, לא הכי יפה ואסתטי, אפשר לעשות את זה עם 80,000 דברים יותר מדליקים. אוקיי. מה שמפריע לך זה שבספרה הספציפית זה לא אותו דבר, נכון? לא בין הספרות. בדיוק, בין הספרות זה לא צריך להיות אותו דבר. זה לא צריך להיות אותו דבר, בדיוק.
בדיוק, וזה לא... כאילו אם זה לבבות, אז 2 לבבות כתומים, אם זה ריבוע, אז 5 ריבועים כחולים, נגיד. כן, כאילו זה לא מספיק אותו דבר שילד ידע, רגע, הריבוע הזה יש בו פרפר, אבל בריבוע הזה יש לב, אז זה אחרת. אני לא בטוחה שהוא היה יודע, כי... כן, זה סתם מסבך אותו. בדיוק, זה כאילו יש יותר מדי פרטים שהם לא מסתדרים באמת אותו דבר. אני הייתי מעדיפה שכל הזה יהיה אותו דבר. ואת לא מאתגרת אותו עם שדה גדול יותר? נגיד, ליד כל ספרה, לשים מדבקה, נגיד, אם עובדים על צבעים עכשיו גם בנוסף. אז נגיד, 1 זה כחול, 2 אדום, 3 זה ירוק וכן הלאה. שמה רק לרמז, כאילו, ואז נותנת לו דף מדבקות מכל אותם צבעים, והוא צריך למנות ולהדביק לפי הספרה. את נותנת לו את הכמות המדויקת. הוא לא ידביק לפי הספרה, הוא ידביק לפי הצבע. כן, אבל הדרישה היא שזה כן יהיה גם לפי המספר. אבל הוא ידביק לפי הצבע. לא, בסדר, נגיד עכשיו אני רוצה שמכחול הוא ידביק 2. אוקיי. אז אני שואלת אם את נותנת לו 2 מדבקות בלבד, או שאת יכולה לתת לו פס מדבקות, והוא צריך להבחין אם הוא ממשיך או עוצר. מה היתרון של צורת עבודה כזאת על פני מה שאת מציעה? שהוא יודע מתי הוא סיים ושהוא צדק. בקרת טעות, כן, ברור. בדיוק. זה עושה את כל ההבדל. כי ברגע שילד בעצמו, הוא יכול לבדוק והוא רואה, מיד יש תחושה של הצלחתי. לעומת עם המדבקות, איך הוא ידע שהוא הצליח? מישהו צריך לבוא להגיד לו, זה כאילו צריך לבדוק אותו. ואז זה כזה, הוא לא סגור, כן, לא. התחושה היא לא אותה תחושה. אוקיי. אוקיי. אז הכרנו את הסוג הזה של התרגילים, שאפשר להכין 80,000 סוגים כאלה. הסוג השני של התרגילים של התאמה בין ספרה לכמות, זה בעצם כשהחפצים הם זהים, בדיוק אותם חפצים. הגרסה הראשונה של זה נקרא ספרות ודיסקיות. אם אתם... אני מנסה פשוט להיזכר במילה באנגלית רגע. טוב, תכף זה יחזור לי. נו, אתם מכירות את זה שזה נתקע ואז כאילו אי אפשר לשחרר? טוב, אני בכל זאת אשחרר וזה בטח יגיע אליי. בצורה השנייה בהדגמה השנייה שבה כל הדיסקיות הן זהות, הן אותו דבר, אנחנו נעבוד בצורת עבודה מאוד מאוד שונה. צורת העבודה היא מאוד שונה. המטרה היא די דומה, אבל צורת העבודה היא אחרת לגמרי. אם מקודם, כשהחפצים היו שונים, הדבר הראשון שאנחנו עשינו היה מיון, נכון? ואז התאמה של הקבוצה למקום הנכון. הפעם מה שאנחנו עושים זה, אנחנו קודם מסדרים את המספרים, אוקיי? את הספרות, בחלק העליון של השטיחון, למעלה, נעזרות בסרגל מספרים, תמיד. ואז בעצם אנחנו כל פעם נניח דיסקית אחת. אוקיי? אז אנחנו נצביע 1, ניקח דיסקית 1 ונניח 1. 1, 2, אני סופרת תמיד כדי לדעת איפה אני. אוקיי? 1, 2, ואני לוקחת 1, דיסקית 1 ו2, ואת השנייה אני שמה הפעם לידה, ולא אחד מתחת לשני. אוקיי? בגרסה הקודמת כשהנחנו אותם אחד מתחת לשני, והשתמשנו אמנם בחפצים שונים אבל הם בגדלים דומים,
מה שקרה זה שנוצר דירוג אינטואיטיבי, נוצר המשולש הזה. זה אותו משולש שנוצר במוטות, נכון? במוטות המספרים. וזה אותו משולש שנוצר במוטות האדומים, נכון? למה? כי זה בעצם אינטואיטיבית מרמז על כך שככל שהכמות גדלה, אם החפצים הם בגודל דומה, אנחנו נקבל עלייה שמוצגת על ידי המשולש הזה, נכון? פה אנחנו הולכות ללמוד ערכים אחרים דרך העובדה שאנחנו מתרגלות בין ספרה לכמות, את ההתאמה בין ספרה לכמות. והערכים האחרים הם, תכף אתם תראו, אנחנו הולכות לתרגל את הערך המוסף שנקרא זוגי ואי זוגי. ולצורך כך אנחנו לא מסדרות אותם אחד מתחת לשני כדי לקבל את הפירמידה, אלא אנחנו מסדרות אותם אחד ליד השני בזוגות. מה שצריך לשים לב זה לשמור מראש על המרחקים, אוקיי? כי אנחנו נרצה שאפשר יהיה להעביר אצבע בין הזוגות, אוקיי? אנחנו נשמור על מרווחים, אתם תראו את זה כשאנחנו נתרגל את זה. אז אני סופרת, 1 מניחה 1, 1, 2 מניחה 1, 2 כשהם אחת ליד השנייה. 1, 2, 3 אני מצביעה ומניחה 1, 2 ואת השלישית מתחת, בדיוק כמו שאתם רואות בתמונה. וככה בעצם אני מסיימת לסדר אותם עד הסוף, עד 10. אוקיי? כל פעם סופרת ומניחה בהתאם. אחרי שסיימתי לסדר את כולם עם הילד, אוקיי? יכול להיות שאני יכולה לתת לילד, אתה רוצה להמשיך? תקרא לי כשתסיים? בסדר? זה גם אפשרות. תלוי בילד, אתם מכירות את הילדים שלכם. אז אחרי שסידרנו ופרסנו בעצם את כל המספרים, אוקיי? הכל יושב עד הסוף, בדיוק נגמרו לנו הדיסקיות גם, נכון? מן הסתם, אנחנו נשים דיסקיות בדיוק כמספר, לפי המספר שאנחנו צריכות, זה תלוי אם זה עד 9 זה 45 ואם זה עד 10 זה 55. הן גם יכולות לספור, אבל זאת הכמות. אז אחרי שסידרנו, עכשיו אני מראה לילדים את ההדגמה הבאה. אני מדלגת רגע על אחד, ואני אומרת לו, תראה, המספר, סליחה, אני לא מדלגת על אחד. אני אומרת לו, תראה, זה המספר 1, יש לו 1. 1 זה מספר 2. מספר 2 יש 2. הוא זוגי. אוקיי? כפי שאמרתי, אני מקטינה את 1, כמו שדילגתי אז על 0. אפשר לדלג על 1. אני רוצה אני אדגים את זה יותר על 2. אוקיי? אז 1 זה 2. 2 הוא זוגי. ואני מעבירה את האצבע בין הזוג. אוקיי? של 2. זאת אומרת, הוא זוגי, יש לו זוג. הוא זוגי. 3. אני מנסה להעביר את היד, ואי אפשר להעביר את היד. הוא אי זוגי. אוקיי? בעברית זה עובד פגז. אי אפשר להעביר את היד, אי זוגי. אין לו זוג. לזה אין זוג. הוא אי זוגי. בואו נראה את 4. 4 אפשר, זוגי. 5 אי אפשר, אי זוגי. אוקיי? זו דרך, מה זה חמודה? מה זה כיפית? ילדים... בכלל, אולי אפשר בדרך אפילו עוד יותר מופשטת. מה? אפשר אולי בדרך קצת יותר מופשטת, כמו להגיד, תסתכלו כאילו ל2, ל4 יש חבר, ובאי זוגי תמיד יש איזה אחד שאין לו חבר. נכון. אולי בדרך כאילו יותר מוחשית. אבל כשאני מעבירה את האצבע, אני אומרת, אפשר לעבור, אי אפשר לעבור. נכון. ואז זה נהיה נורא קל, אי זוגי, אי אפשר לעבור. אין לו זוג. יפה. אוקיי? אני הייתי שמה מקל דק באמצע.
אבל זה רעיון פצצה, לשים אצבע שזה תוקע וזה כן, אי אפשר. זה הופך להיות מוחשי יותר כשאת עושה את זה עם האצבע. זה גם חמוד לילדים, זה מאוד חמוד להם, שהם לא יכולים לעבור, כאילו אי אפשר לעבור, זה ממש מתאים לילדים. אי אפשר, אי זוגי. זה נהיה נורא קל. כן. אהבתי. ולמה אנחנו לומדים זוגי ואי זוגי, את המושגים האלה? הם משמשים המון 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 בהבנה אינטואיטיבית אחר כך של עולם המספרים. אני אשאיר אתכם עם המחשבה הזאת, תמצאו כל מיני מקומות איפה אתם יכולות לראות שזה תורב, ההבנה הזאת. זה כל כך חשוב הדבר הזה, כשהם מגיעים לכיתות יותר מאוחרות ואני מנסה להסביר, אז יש ילדים שבאמת לא מבינים את זה. כי לפני כן לא הייתה שום המחשה, זאת אומרת, פתאום הכל מופשט, מגיעים כבר לכיתה א' ב' שהם צריכים לדעת המספרים והכל כל כך מהר רץ שמה עם החיבור והחיסור, והם לא מצליחים בכלל להדביק את הקצב ומלמדים כבר עוד ועוד, זה פשוט, זה נורא מה שקורה שם. יש ילדים שממש מאבדים את זה. בגלל זה כל כך חשוב להושיב את השלבים האלה בצורה טובה מוחשית, כדי שתהיה לילדים ממש את התחושה הזאת של הבנה בתוך העצמות, מה שנקרא. כי בישראל לא יודעים גם ללמד חשבון. את רואה את זה לאורך עד התיכון. לא יודעים. תאמיני לי, יש לי מורות שהן חברות בתיכון, ואני יודעת על מה אני מדברת. כן, אני מאוד מסכימה, אני פשוט יש לנו חברה שהיא בין כותבות ספרי החשבון מתמטיקה לגילאים היותר בוגרים, והיא אומרת שזה פשוט מזעזע, הם לא יודעים, אין שיטה נכונה ללמד חשבון בישראל. נכון, אז זאת השיטה. נכון, כי אין את המושג של עשרוני ואין את המושג של זוגי, ילדים מגיעים ככלי ריק ודוחסים אותם ואז הם הולכים דוחסים בצורה לא מעניינת. לא נכונה גם. ושהם לא מצליחים להבין. דוחסים ואז אתה מתוסכל ואתה אז אנטי על המקצוע הזה. נכון. לא רוצה ללמוד אותו אפילו. זה לא רק בחשבון לצערנו, כן? את יודעת, יש לי, הבן שלי, זה מדהים, הבן שלי, אני חייבת לספר לכם, הוא כל חייו ידע שהוא יהיה מורה. וכשהוא סיים את הצבא, הוא הלך להיפגש עם המחנך שלו מכיתה י"ב. וחגי אמר לו, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה. אם אתה רוצה לפרנס משפחה, אני לא מציע לך. והדבר האחרון שבר חשב, זה ללכת ללמוד הנדסת מכונות. הוא ישב על התחת ולימד את עצמו חשבון, מתמטיקה. את לא מבינה איזה חומר, היום הוא מהנדס מכונות, וזה הוא עשה לבד, כי הוא לא, מתמטיקה זה היה מבחינתו יפנית. כן, אבל ברגע תקשיבו, זה מדהים, ככל שאתם תכירו יותר את העזרים המונטסוריים, אני מבטיחה לכם שאתם הולכות בעצמכם להתאהב בתחום הזה שנקרא מתמטיקה, ואז בכלל, אתה מה זה כל כך צועק ההבדל. כאילו, מי מצב... אני חושבת שאני למשל תנאתי מתמטיקה כל חיי, ברגע שעשיתי לעצמי סוג של שיטות להבנה, שאני המצאתי לעצמי, בדיוק מה שליזי אומרת. רק מי שמצליח ללמד את עצמו, איך שהוא מצליח כאילו עם הדבר הזה. אוקיי. כמו שעשינו את העבודה עם ספרות ודיסקיות, אפשר לעשות עם כל מיני... אוי, איזה כיף, יש לי מלא אבנים כאלה בבית. אני בדיוק. לא חושבת שהכניסו לך לפה? את לידם. כן. זה בהחלט... זה עדיין מפחיד אבל, הם בשנייה, למרות שאת יודעת. גיל 3 זה גיל קצת יותר בוגר. אז בהחלט תלוי בילדים שיש... לי הגן שלי הוא מעורב כאילו גם גיל 1.5 עד 3 כזה, והוא די הרבה פעמים ביחד הרבה פעמים, כי זה אני מאמינה בזה,
אז כאילו, יש לי בובה שאני ממש הייתי חוששת ממנה, מלהביא את הדברים האלה. אז לא, לא, חד משמעית לא. אוקיי. אין דבר יותר חשוב מבטיחות, ביטחון. חד משמעית, אז לא הייתי שמה בשום פנים ואופן שום דבר שיכול להיות סכנה של חנק בשום צורה שהיא. אפשר לעשות את זה רק לבוגרים, אפשר להשתמש בחפצים אחרים שהם לא סכנת חנק, זה לא חייב להיות האבנים הקטנות האלה. ממש ממש לא. אני מאוד נזהרת במקומות האלה. אבל כשיש לי יותר בוגרים, אז בהחלט. או שנה כזאת. אנחנו יכולים גם לעשות, אחרי שכבר עשינו כאלה וכאלה, אני מאוד אוהבת לעשות מדי פעם, לזרוק איזה תרגיל, שהדירוג גודל הוא לא אינטואיטיבי. זאת אומרת שהחפצים הם לא בגודל זהה. ואז יש שיבוש של המשולש, אוקיי? אתם רואים שפה יש נניח 9 הוא יותר מאשר 10, נראה יותר, אוקיי? גם אפשר לעשות הבדלים מאוד יותר גדולים. ואז אחרי שבעצם ילדים הבינו שהוא אינטואיטיבית, כל פעם שנוסיף 1, הכמות תגדל, נכון? הם את זה הבינו בצורה נורא אינטואיטיבית, הם ראו את המשולש הזה שכל הזמן הולך ונבנה מול העיניים, ועכשיו זה נורא נחמד רגע לצאת מהקופסה, ודווקא לשים פיל אחד שהוא יותר גדול מכל 10 נמלים, נכון? אבל עדיין בכמות, פיל אחד זה כמות יותר קטנה, גם אם הוא ענק וה10 נמלים הם נורא קטנות, נכון? עדיין 10 הם יותר בכמות, הכמות היא יותר גדולה, למרות שהפיל יותר גדול. זה פותח שיח מעניין, זה נחמד. זה נחמד לדבר עם הילדים את הדברים, את השיחות. זה גורם להם לצאת מהקופסה. כן, וגם לחשוב עליה קצת. נכון. לחשוב על זה קצת. מיכל, אפשר לשאול שאלה קטנה? כן, עוד שניונת. בחצר וכאלה, נורא טוב לעשות תרגילים כאלה, פשוט כמו שאתם רואות פה, עם גירים. עשינו את הטבלה, ממלאים אותה. זה אחלה תרגולים. לחצר, הנה, זה כמו שאמרתי לכם קודם, את הים יבשה, אז זה ים יבשה כזה בחצר. כמובן, משחקי קלף, סופר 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 מגניב. כן, ענבר, מה רצית, ממי? ותופסת מספרים על הגב. טוב, בינתיים עד שענבר זה. תופסת מספרים על הגב, לחבר'ה קצת יותר גדולים, אבל עדיין זה סופר כיף ומגניב להלאה. אני מזכירה לכם שאנחנו דרך המשחקים גם כל הזמן רוצים גם ערכים אחרים, כאילו, אז נכון שהילדים, ילדי ה6-9 שלי, ברור שהם יודעים כבר את המספרים. בסדר, אבל אני מקבלת כל מיני ערכים אחרים על הדרך של זה, נכון? אני נניח נורא אוהבת לעשות להם משחקי חיבור, תופסת חיבור כזה, שמשחקים קבוצה, ואז, ויש להם מספרים על הגב, ואני יכולה להגיד כאילו שתופסים את 4. אז ילדים יותר גדולים, כאילו לילדים הצעירים יותר, אז תופסים את כל מי שיש לו 4 על הגב, אבל ילדים הבוגרים יותר אפשר גם לתפוס את 2 ו2, אם תופסים את שניהם, אפשר לתפוס גם את 3 ו1, okay? אז כאילו אפשר לעשות כאלה. או שתעשו שתופסים, שכאילו כדי לשחרר, אז צריך, אתם יודעים, ילד נתפס ואז צריך לשחרר אותו, אז כדי לשחרר, אז יכולים רק 2 ילדים שהם נותנים את הצירוף שכתוב לו על הגב. כן? אז 1 ו3 ו2 ו2 יכולים כאילו לשחרר את 4. קיצור, כאלה. משחקים, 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 משחקים. יש גם את המשחק מולקולות, אם אתם מכירים. מה זה מולקולות? שעומדים בתפזורת במרחב, ואז אומרים 5, אז כל הקבוצה צריכה להתחלק לקבוצות של 5.
ואז יש גם עניין של שארית. ומי שנשאר לא בתוך קבוצה, אז הוא כאילו מפסיד, כמו משחק הכיסאות, כביכול. אבל אז עוד פעם, מתפזרים 6, ואז 6. אז גם לספור, גם מתחברים כקבוצה, וגם יש שארית, ואז גם מזה אפשר ללמוד. כן. אני בעד אבל שהשארית הוא המנצח. אז השארית הופך להיות המנחה. או מי שאומר את המספר הבא. כן, כן, כן. כן, כן, מגניב. את בגן מונטסורי? לא, עוד לא. היה נראה שכן. לאט לאט הוא... אבל הגן שלי הוא לא תחת שום הגדרה, אבל הרבה מהדברים בגישה החינוכית דומים. כן. בסוף, שלב המבחן, אוקיי? זה מין שלב כזה, זה גם כן אחד המשחקים הכיפים לעשות. אנחנו מניחים בתוך השקיק נרתיקי מספרים, כאילו מניחים רק את המספר עצמו, אוקיי? והילדים צריכים לדעת כמה ללכת להביא חפצים לפי הכמות, אוקיי, שהם הוציאו, כשבעצם אין שום קביים אחרים שעוזרים מסביב. גם לזה אפשר לחשוב על כל מיני גרסאות שונות ומשונות של משחקים. גם אפשר לשים מספרים של עץ או עם בריסטול, לשים בשקית סגורה שלא רואים, להכניס יד ולבקש לפי מישוש, שילד יוצא ויגיד מה הוא הולך להוציא עכשיו. כן, בכלל אפשר לעשות גם, לשים ספרות שאפשר למשש אותם, נכון, זה כמו פרה עיוורת כזה. נכון. אני שמתי ספרות באורז. שאז צריך לדוג אותם, כאילו. אבל... כן. נכון, יש כאלה שמזהים ויש כאלה שלא. בסדר לגמרי כחשיפה אגבית. כן. בדיוק, זו חשיפה אגבית. אז בעצם המשימות שיש לכן מהמפגש שלנו היום, אלה משימות שאתן בעצם עושות אותן בהתנסות עצמה. שזה להדגים את העבודה בעצם של שיעור ב3 שלבים, עם הספרות חישה, עבודה עם קופסת הפלחים, מיון והתאמה, זאת אומרת התאמה בין ספרה לכמות של חפצים שונים, והתאמה של חפצים זהים, שזה הספרות ודיסקיות. בסדר? בסוף בהרצליה, באיזה תאריך? כי 13/6 זה לא היה בהתחלה. הוא לא נבחר עדיין התאריך, אנחנו מחכים שרובכם... רציתי לומר שלי אין שום בעיה מבחינת התאריך, כלומר זה לא אקוטי עבורי, אני סתם לחצתי על 13/6. אז אני אשמח שתוכלי לבוא תשני גם את ב-27. התאריך השני. אז תבחרי את התאריך השני, שזה יהיה לנו... אני גם אשמח, אחותי מתחתנת באותו יום. אז בקיצור, אני גם הולכת לחתונה. אין בעיה, אני באמת סתם לחצתי אגבי על המספר. גם אצלי יש חתונה ב-27, אני לא אוכל לבוא. מה, כולם מתחתנים? אז מה יהיה? זה עונת החתונות. אז שאולי שיהיה ב-27, כדי שכולנו נהיה. בחתונה. אנחנו נלך לפי הרוב שתקבענה. אני מתנצלת, פשוט אני נכנסת לאיזושהי הליך פרוצדורה רפואית, אז אני לא אוכל במועד הזה, אז זה או לפני או אחרי, אנחנו נתאם. אז עדיף אחרי. קודם כל רפואה שלמה כן, בדיוק. שתרגישי טוב. אז ליזי, תרשמי את עצמך לתאריך הבא. רשמתי, אבל את הראשון אני לא מצליחה למחוק, אז אני לא... לא צריך, את יכולה פשוט את לא חייבת, אני רשמתי את עצמי בשניהם, כי שניהם לא משנים לי. רשמתי בשניהם, באמת לא חשוב לי, לא עקרוני לי. אז מי שזה לא עקרוני לה, שתלחץ על שתי... תרשום על השם. אז לחצתי על שניהם. בכלל אנחנו לא יכולים להיות בתאריך 27, כי ב-28 יש לנו חג הקורבן.
זה יום אחרי. אז אני רשמתי ב-13 לחודש הזה. כן, אני... זה מתאים לי. אנחנו ננסה, נראה לפי מה שאתן, לפי מה שהרוב יכולות. בסדר? כן, אני בתאריך ה-27 אני לא יכולה לבוא בשום אופן פנים. אני מבינה. בסדר, אנחנו נצטרך לראות לפי הרוב, לפי מה שאתם תוכלו. בסדר? מיכל, ברשימה של הספרים יש שם את הספר אריה הספרייה, זה אריה בספרייה? לא, הספרייה. הספרייה. יש לי את הספר הזה ולא ידעתי שהוא טוב ל... עכשיו התחלתי איתו. אריה הספרייה. הוא אחלה ספר. כן. הוא חמוד. לא, חשבתי שזה יותר מדי בוגר מדי בשביל הגיל שאני נמצאת איתו. יכול להיות. הרוב יש לי מלא אחרים. 2.5-3 כזה. כאילו לקבוצה הבוגרת. אתם מכירות נזכרתי עכשיו, אתם מכירות את הסדרה של צפרדי וקרפד? כן. מדהימה, גם כן. יש גם פוזי ופוזה, משהו כזה, שגם נחלה. איך אמרת, מיכל? איך קראת לזה? צפרדי וקרפד, זאת סדרה. אני לא מכירה. בסדרות, אני מאוד אהבתי את צפרדי וקרפד, ולחבר'ה הגדולים יותר, אני מאוד אהבתי את כל הסדרות, את הסדרה של הדוד אריה, שהיא בעיניי סדרת מופת. יש גם את אמרלד ילדת פיות, אם אתם מכירות, יש סדרה שלמה כזאת של ילדות הפיות, שזה גם סדרה שאני חושבת שהיא מאוד טובה לילדים, לחבר'ה הגדולים יותר, לבוגרים יותר, ויש את דודה פטרוזיליה, שזה אני שמעתי עליה, אבל לא, זה גם כן משהו כמו זה. זה קשור לסיפורי התנ"ך, התורה. בדיוק, בדיוק. זה דודה פטרוזיליה מטיילת בסיפורי התנ"ך, או בסיפורי המולדת, או משהו כזה, נכון? כאילו חוזרת אחורה בזמן ונפגשת עם דמויות מהתנ"ך, ויש לה ספר לכל חומש, כאילו יש בראשית, שמות, ויקרא, והיא ככה נפגשת עם מה שזה מזמן. כן, ששמעתי שזו סדרה מצוינת, אבל אני לא מכירה אותה באופן אישי. את מכירה, אפרת? כן, ילדים מאוד אוהבים את זה, מאוד מתחברים לסיפורי התנ"ך דרך זה. זה מין ככה מסע לאחור בזמן, ומפגש עם דמויות מהתורה. כן. כן. בסדר. מיכל? כן. מיכל, נתנת לנו רשימה של ספרים בעברית. את מכירה אולי מישהי שייתן לנו בספרים בערבית? אפשר בהחלט לשאול את אסמה. אני אשאל בשבילכם. בסדר. בסדר, ואני רוצה שאולי תחזרי על ההבדל בין הספרה והמספרים. קצת ככה מה ההבדל ביניהם. בספרה ידעת שזה 0-9, אבל מספרים? מספרים זה כל המספרים בעולם שאנחנו מרכיבים מה10 ספרות האלה. וזה מתאים לכל הגילים כאלו? מה? את המשחקים שנתן, זה מתאים לכל המספרים או רק עד 10? זה עד 10, כשאנחנו נרצה להתקדם מ10, אתם תראו איך אנחנו עובדים על זה. זה אנחנו כבר נראה בהתמחות. בסדר, תודה. אפשר עוד שאלה, כי אני ראיתי שהמילה הזאת חוזרת הרבה, זה הלינארי. אני חיפשתי את זה עכשיו פה בוויקיפדיה, ועוד כל מיני דברים. לא הצלחתי כל כך להבין מה המושג של לינארי. ליניארי זה קו ישר, ליניאר זה ישר, זה קו ישר. אז ליניארי זה בעצם מה שנקרא ספירה ליניארית, זה מ-1, 2, 3 עד אין סוף. זאת אומרת לפי סדר. זה הקו הישר, זה להסתכל על המספרים דרך קו ישר, מאין סוף עד אין סוף. זו צורת הסתכלות אחת על מספרים, אבל יש עוד צורת הסתכלות על עולם המספרים, ואנחנו נלמד את זה כשנגיע להתמחות. בסדר? אז ליניארי.
אני לא מצליחה לעשות תצפית, כאילו לא מוצאת גן שאני יכולה, כאילו לא עונים, לא מצליחה לתפוס אף אחד, כאילו מה אני עושה עם זה? די, מספיק. איפה לא, באף מקום לא עונים? ניסיתם? בירושלים, בסביבה, ניסיתי צפונה יותר, אני לא מצליחה. ניסיתם בהרצליה או בנס ציונה? מיכל, אני בנס ציונה, אני הייתי בנס ציונה. מיכל תירושת מירושלים? מהמם. אז אני חייבת לציין שהצלחתי להשיג את ריין מבית שמש. אוקיי. מכירה, מיכל? לא, ניסיתי ולא הצלחתי לתפוס אותה. אז היא אמרה לי שהיא נורא עסוקה וזה וזה, אז לא רק טלפון, גם לשלוח לה וואטסאפ. לשלוח לה וואטסאפ? אוקיי. את יכולה לשלוח את הטלפון שלה בקבוצה? כי כן, בית היא שמש זה חזרה הרבה אליי יותר ואני אמורה רבעוני ללכת עבורי. בשלישי הקרוב אליה, אז אני יכולה גם לדבר... צריך ללכת ביחד, בדיוק. אז היא שאלתי אותה, היא אמרה שהיא מעדיפה לא ביחד. אוקיי, סבבה. לא, אבל אם שתיים מגיעות ביחד זה יהיה לה יותר קל מאשר... אני אשאל אותה אולי שוב הערב, נראה מה היא תגיד. ואז אם כן, זה בשביל הקרוב. מה? תגידי לה שאני המלצתי שיהיה לה יותר קל ששתיים יבואו, אבל לא יושבות ביחד, לא לא, מדברות. בסדר. לא. אני אבדוק איתה. בעיקרון קבעתי איתה לשלישי הקרוב ב10, אם זה בכלל מתאים למישהו מכן. טוב, אני אעדכן. תודה. מעולה. תודה לכולן, שיהיה ערב נהדר. תודה בנו. תודה רבה. שבוע טוב. ביי מיכל, תודה רבה. תעברי את זה בקלות יקירה. תודה. בהצלחה מיכל. החלמה מהירה. שבוע הבא.